מאברהם אבינו ועד לקארל יונג, רבים מהאישים הגדולים ביותר בהיסטוריה האנושית היו אסטרולוגים. פעם הייתה אסטרולוגיה כלי הכי מקובל לסיוע בכל תחומי החיים, מבחינה של התאמה זוגית או התאמה עסקית, מציאת הזמן הנכון לפתיחת עסק, או לקיום מסע, או לתהליך רפואי. ועד לעבור את היום ביותר חיבה, שמחה וטוב ופחות סטרס ועצבות. אז שלום, אני בועז פיילר. אני אסטרולוג התפתחותי והנציג הישראלי של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית. אסטרולוגיה חווה דחייה מחודשת בשנים האחרונות שהיא מאוד מרגשת. פתאום שיטות עתיקות מתגלות מחדש, מתורגמות מתוך הטקסטים העתיקים. ידע שהיה אבוד במשך אלפי שנה חוזר אל האנושות. היום יותר ויותר אנשים מבינים שלאסטרולוגיה יש כלים אדירים, הן בסינכרון אישי שלנו עם מחזורי היקום והבריאה, הן ככלי המסייע להתפתחות רוחנית, והן ככלי תרפיוטי עוצמתי ביותר. הערך שניתן לתלמיד האסטרולוגיה מסייע לו לא רק להפוך לאדם שלב יותר, שמח יותר, אלא גם מספק כלים לאדם להטיב עם סביבתו, עם לקוחותיו, עם קרוביו. זה כלי אדיר לכל מי שעובד בתחום רוחני או טיפולי כמובן, ולאלו אנחנו מחפשים הבנה פילוסופית עמוקה יותר על מחזורי היקום והבריאה, כפי שאמרתי. פשוט מאוד, גם אם אנחנו לא עובדים בתחום. אסטרולוגיה התפתחותית מתרכזת בנשמה של האדם, בתהליך ההתפתחותי שהיא חובה בגלגולי החיים השונים שלה. היא חושפת את הסיבות שלשמן אנחנו כאן הפעם, את הייעוד שלנו, את שיעורי החיים הגדולים שניצבים בפנינו הפעם, את הדרמה ואת הקרמה, אותם אנחנו סוחבים איתנו מגלגול קודם. ויותר מהכל, זה כלי תרפיוטי, עוצמתי ביותר אישי. שעושה אותנו בני אדם חכמים, טובים יותר ושמחים יותר. אני מלמד היום מספר קורסים מהרמה הבסיסית ביותר, אין שום צורך בידע מוקדם, ועד לרמה הכי מתקדמת, ולכן האסטרולוגיה שאני מלמד יכולה לתרום גם לאסטרולוגים ותיקים ומנוסים, שמעוניינים ללמוד דברים מנקודת מבט התפתחותית, וגם למי שעדיין אין לו שום ניסיון בתחום. כל הידע העתיק מועבר בצורה מודרנית, רוחנית ועמוקה. השיעורים מתקיימים בכיתה פרונטלית, או בכיתות וובינריות, אליהן אפשר להתחבר מכל מקום בעולם, דרך המחשב או דרך הטלפון החכם. שתי האופציות פתוחות בפניכם, ואני יותר מאשמח להמליץ על האופציה הנכונה עבורכם. כמובן שהלימודים מקנים תעודה, והכי חשוב, אחרי הקורס הבסיסי, אתם כבר תוכלו לבד לפתוח מפות. ברמה בסיסית אומנם, אבל תוכלו לבד לפתוח מפות. כל השיעורים מוקלטים, ככה שאתם תמיד יכולים לחזור אליהם גם אם הפסדתם שיעור, ואני מלווה אתכם בכל שאלה שמתעוררת. אז אם אתם מעוניינים ללמוד את התורה האיזוטרית העתיקה והמפותחת מכולן, זאת ההזדמנות שלכם. כל מי שירשם בעקבות הסרטון הזה יכול להגיד ראיתי את הסרטון כקוד ולקבל 10% הנחה על מחיר הקורס השלם. אני אהיה מאושר אם אתם תבחרו להצטרף אליי למסע ההתפתחותי העמוק והקסום הזה שמתחיל בחודש ספטמבר, לפנות אליי לפרטים נוספים. תודה שהקשבתם ולהתראות בכיתה. ביי ביי.